בגמרא במסכת ברכות כתוב, היימן דנפיק ביומי דניסן, וחזה אילנה דמלבלבה, מברך שלא חיסר בעולמו כלום, וברא בו בריות טובות ואילנות טובות, להתנאות בהן בני אדם. יש גרסה להנות בהם בני אדם, וככה היום נוהגים לברך, להנות בהם בני אדם. המשפט הזה שמופיע בגמרא, יש בו כמה מילים שהפוסקים דנים בהם, האם הם דווקא או לאו דווקא. ראשית כתוב שם, היימן דנפיק ביומי דניסן. מה זה נפיק? יוצא. למה לא כתוב, הרואה אילנה דמלבלבה? למה כתוב, היימן דנפיק ביומי דניסן? לכן יש פוסקים שרצו לומר שנפיק דווקא. כלומר, אי אפשר לברך על עצים שיש לך בגינה, עצים שיש בתוך העיר. כי ההתפעלות לא גדולה מזה, אלא צריך לצאת מחוץ לעיר, ששם רואה אילנות, שזה הרבה יותר מרשים באווירה שיש מחוץ לעיר, ואז האדם מתפעל ויכול לברך שלא חיסר בעולמו כלום, זו ברכה שפעם בשנה מברכים אותה, ברכה חשובה, נדירה. לעומת זאת, פוסקים אחרים סוברים שלאו דווקא. למה אמר היימן דנפיק? כי בדרך כלל אנשים יוצאים מחוץ לעיר ושם רואים אילנות מלבלבים. בתוך העיר כמה אילנות מלבלבים כבר יש. בדרך כלל בתוך העיר, לא, בפרט בימים ההם, לא היו נוטעים הרבה עצים, לא, בפרט לא עצי פרי. לכן דיבר בהווה, שבדרך כלל איפה רואים עצים מחוץ לעיר, אבל הוא הדין אם אתה רואה בתוך העיר, גם יכול לברך על זה. וככה הלכה למעשה שאדם יכול לברך גם בתוך העיר. כך גם דעת הבן איש חי, בספר רב פעלים, הוא נשאל שם על אדם שיש לו בגינה עצים של עורלה, וקשה לו ללכת למקום מחוץ לעיר, מקום שיש שם אילנות שהם כבר עברו את שנות העורלה. הרי 3 שנים ראשונות, כשהעץ מוציא פירות, אסור לאכול את הפירות שלו. היום גם בדקו ומצאו שבשלושת השנים הראשונות, זה לא רק שהפרי עדיין תינוק, והתורה אסרה לאכול אותו כשהוא תינוק, אלא רק לאחר 3 שנים, שאז נטע רווי ואחר כך מותר באכילה, אלא מצאו גם שמבחינה בריאותית, ב3 שנים הראשונות של הפירות, בדרך כלל אין לפירות את הבריאות ואת התזונה, ויש עצים אפילו עם רעילות מסוימת ב3 שנים ראשונות. אחר כך זה נעשה בריא. תמיד ההלכה והבריאות, הקדוש ברוך הוא סידר את הבריאה באופן שהבריאות תלך ביחד עם ההלכה. רק לאט לאט הם מגלים את הדברים. אף על פי שהעיקר לא הבריאות, העיקר אדם שומר מצוות, כי זה רצון השם. כמו שהרמב"ם כותב, לא קובע מזוזה בגלל שהוא אומר אני רוצה שיהיה שמור. קובע מזוזה כי כתוב בתורה. אבל ממילא האדם מרוויח גם תועלת. זה כלל גדול בכל המצוות. על כל פנים, אומר הרב פעלים, אדם שיש לו עצים של עורלה בגינה. האם רשאי לברך על העצים האלה של העורלה? או שנאמר שמכיוון שאי אפשר ליהנות מהם עכשיו, אסור לאכול אותם. אז איך יברך ליהנות בהם בני אדם? אי אפשר ליהנות מזה. באמת רבי עקיבא איגר מסתפק בעניין הזה של עצי עורלה. האם אפשר לברך ברכת האילנות על עצי עורלה? אבל הבן איש חי שם ברב פעלים כותב שאפשר. אפשר לברך על עצי עורלה, מכיוון שעתידים ליהנות מהם. מכיוון שבסופו של דבר, לאחר 3 שנים, העצים האלה יהיו ראויים לאכילה. אז מעכשיו אתה יכול לברך שברא בו אילנות טובות, ליהנות בהם בני אדם, הרי בסוף ייהנו מזה האנשים. ממילא יוצא, מדברי הבן איש חי, רואים שהוא לא מקפיד שצריך לצאת דווקא מחוץ לעיר. הוא מדבר על עצי עורלה שיש לאדם בגינה, כך שאלו אותו. והוא אומר שאפשר. זאת אומרת שלא לעיכובה שיהיה חייב דווקא היימן דנפיק, שצריך לצאת דווקא מחוץ לעיר. וכך כתבו עוד כמה פוסקים, שאפשר לברך גם בתוך העיר. אמנם טוב להדר בעניין הזה, אבל עד גבול מסוים. אם אדם הוא בן תורה, יושב ועוסק בתורה, והיציאה מחוץ לעיר תגרום לו ביטול תורה. יש אדם שגם אם הוא יצא מחוץ לעיר, מנצל כל רגע ורגע ללימוד. בנסיעה, בדרכים, הוא כל הזמן לומד. אז בסדר, יותר טוב, יהדר לברך מחוץ לעיר. אבל אם הוא יודע שהיציאה הזאת תגרום לו לביטול תורה, או אדם שיש לו תרדה אחרת, יש לו סיבה שקשה לו לצאת מחוץ לעיר, יכול לברך גם בתוך העיר. מה שהזכרנו הבן איש חי, שדן על עצי עורלה ואומר שאפשר לברך עליהם, וככה ההלכה שאפשר לברך על עצי עורלה, זה שונה מעץ מורכב. יש עצים שיש להם בעיה אחרת, לא בעיה של עורלה, בעיה שהפירות מורכבים. אסור לעשות את זה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה מסוימת שהוא רוצה שככה העולם יתנהל.
המקובלים מסבירים שכל עץ יש לו את המלאך הממונה עליו, שאומר לו גדל, שמופקד עליו. כל הבריאה מורכבת, לא כמו שאנחנו רואים לעיניים החומריות, על פי חיצוניות שנראית לנו מקרית לחלוטין. כל דבר יש לו שורש רוחני, יש לו סיבה למה הוא נראה כך ולא אחרת. רק הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כמו שכתוב שם, בצלם אלוקים עשה את האדם. הרמב"ם כותב במורה נבוכים, שהקדוש ברוך הוא לא עשה את האדם בדמותו, בצלמו, על ידי החיצוניות. הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. כמו שכתוב בפסוק, מה דמות תערכו לו? אין דמות שאפשר להעריך או לשער שזה דמות השם. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, ואינו גוף ולא דמות הגוף. אז במה האדם דומה לקדוש ברוך הוא? לא דומה במראה של הגוף, אלא דומה בכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם. נתן לו כוח של בחירה, לא עשה אותו מתוכנת כמו רובוט. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כך אומרת הגמרא בנידה. למה הכל בידי שמיים? כי כך צריך להיות, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל, אז הכל בידיים שלו. אבל את היראת שמיים הוא הוציא מהידיים שלו ונתן לאדם את כוח הבחירה. כי כל רצונו להיטיב לאדם בתמורה לעבודה, שיתמודד עם יצרים, עם ניסיונות. אם היה עושה אותו כמו רובוט, על מה מגיע לו שכר? עכשיו שיש לו יצרים, יש לו גוף, יש לו חומר, והיצר הרע, שזה מלאך, הסמ"ם, משתמש בגוף כדי לפתות את האדם, להסית ולהדיח, והאדם מתגבר על היצרים שיש בו, אז על פי זה מקבל את שכרו. לכן הקדוש ברוך הוא עשה את האדם בצלם אלוקים. אף על פי שמלך רגיל רוצה שהאדם שלפניו יתנהל בדיוק כמו שהוא רוצה. אם מלך בשר ודם היה יכול להפוך את אנשי המשרתים והחיילים והשרים שלו, להפוך אותם לרובוטים. היה עושה את זה. היה רוצה שישרתו אותו כמו שהוא רוצה, שיעשו מה שהוא רוצה. אצל הקדוש ברוך הוא לא כך. מכיוון שביקש להיטיב לאדם בתמורה לעבודה, נתן לאדם את האפשרות של הבחירה, שיכול לעשות כך, שולט בעולם. פרה לא יכולה לפוצץ את העולם. האדם כן יכול. לאדם יש כוח גדול. לכן אפילו בדבר הזה של הרכבת פירות או בעלי חיים ויצירה של מוצרים חדשים, שזה נגד רצון השם, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את הכוח לעשות את זה, בצלם אלוקים. רק אומר לו, אל תעשה, כי זה לא טוב. ילך בדרך טובה, יקבל שכר. לא ילך בדרך טובה, מתלכלך בעבירות, צריך קודם כל לנקות אותו מכל העבירות שעשה, שזה איסורים לא פשוטים, ואחר כך מקבל את השכר על המצוות שעשה. זה התוכנית הכללית של הבריאה. אבל אדם שהלך והרכיב, יש גזירת הכתוב שמותר לאכול את הפירות האלה. אף על פי שעבר איסור במעשה, מותר לאכול. אבל בספר שאלות ותשובות, הלכות קטנות, כתב שאומנם מותר באכילה, אבל לא עד כדי כך שיהיה אפשר לברך על זה שלא חיסר בעולמו כלום, ברא בו בריות טובות, אילנות טובות, לענות בהם בני אדם. כי הקדוש ברוך הוא לא ברא את זה בצורה כזאת, וזה נעשה נגד רצון השם. אז איך אתה עכשיו תעמוד ותשבח ותהלל את הקדוש ברוך הוא על הפרי הזה שנעשה נגד רצון הבורא? כך גם בברכת שהחיינו. פרי מורכב, לא מברכים עליו שהחיינו. כי איך אתה יכול לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה? על מה אתה שמח שנעשה פרי מורכב נגד רצון השם? אבל לעומת הלקט, הלכות קטנות, כנגדו בעל שאלת יעבץ, או בנו של החכם צבי, הוא כותב שכשם שמברכים על פרי מורכב בורא פרי העץ, כך אפשר לברך עליו שלא חיסר בעולמו כלום, וברא בו בריות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. הוא אומר, אתה רואה שמברכים, אף על פי שזה נעשה נגד רצון השם, מותר לאכול, וכשמותר לאכול גם מברכים. אז אפשר לברך גם ברכות אחרות. אבל האחרונים דחו את דבריו, שאי אפשר להשוות בין ברכות הנהנין, שאתה נהנה, אתה מברך. לעומת זאת, ברכת שהחיינו, או ברכת להנות בהם בני אדם, של ברכת האילנות, זה כבר ברמה יותר גבוהה, שזה הבעת שמחה. דבר שיש בו הבעת שמחה, אי אפשר לברך על דבר שנעשה באיסור. לכן, למעשה צריך להימנע מלברך על פירות מורכבים ברכת האילנות, אלא יחפש שיהיה דבר שאינו מורכב. כמו אפרסק בפני עצמו, שזיף בפני עצמו, עץ של משמשים וכדומה, יכול לברך עליו, רואה אותו פורח, יכול לברך עליו. וצריך שיהיו שני עצים. בברכה מזכירים לשון רבים, גם בגמרא כתוב שראה אילנה דמלבלבה. משמע שצריך שיהיה לפחות שני עצים, אפילו ששניהם אותו מין, אבל שיהיו שני עצים, ואז מברך על ההתפעלות של הפרחים שהוא רואה שם, את הפריחה שצומחת שם. תפוז
משערים, לא ברור בדיוק מה מקורו של התפוז, אבל משערים שמקורו בהרכבה, כי בטבע הרגיל אין עץ תפוז. אז משערים שמקורו בהרכבה של עץ החושחש, שזה מראה של תפוז, אבל הוא מריר עם פרי אחר, וכך יצא התפוז. אז לכאורה לפי הכלל הזה, צריך להימנע מלברך על פרדס של תפוזים שרואים את הפריחה, צריך להימנע מלברך על זה שהחיינו. בכל זאת, בירושלים נהגו לברך על תפוזים. והפוסקים כתבו שמה שנהגו, נהגו. אם נהגו לברך על תפוזים, אף על פי שזה מורכב, אז אפשר לברך. אבל לכתחילה עדיף בכל זאת לברך על עצים אחרים שהם ודאי לא מורכבים. כמו אפרסקים, שזיפים, לימונים, לימון אף על פי שלא אוכלים אותו כמות שהוא, אלא סוחטים אותו, אבל הוא פרי, וכשמשתמשים בו, אוכלים אותו, והפריחה שלו גם אפשר לברך עליו את ברכת האילנות. בלשון של חז"ל, כתוב אחר כך בגמרא שם בברכות מ"ג, מן דנפיק ביומי דניסן. האם יומי דניסן דווקא או לאו דווקא? יש הרבה עצים שפורחים לפני ניסן. הריטב"א, וכך גם ספר האשכול, עוד כמה מהראשונים כתבו, שדיבר בהווה. בדרך כלל, מתי הפריחה של העצים באביב? זה הזמן של ניסן. לכן אמר, מן דנפיק ביומי דניסן. אבל הוא הדין אדם שיצא באדר וראה אילנות פורחים, או באייר, עבר חודש ניסן והוא לא ברך ברכת האילנות, ועכשיו הוא רואה אילנות שהם עדיין פורחים. הרי אחרי שהוציאו פירות ואין יותר פרחים, אי אפשר לברך, רק אילנד עם לבלבה. אם חלק מהעץ עם פריחה וחלק עם פירות, התחילו כבר לצאת פירות, אבל יש עדיין פרחים, אפשר לברך ברכת האילנות. אבל אדם שלא ברך בניסן והגיע אייר, יכול עדיין לברך ברכת האילנות? לשיטת הראשונים האלה, כן, אפשר באדר, אפשר באייר, דיבר בהווה, בדרך כלל ביומי דניסן, אבל מתי שרואה עצים פורחים לאחר השינה של החורף, שכל האילנות ישנים ועכשיו פורחים, אז עומד ומודה ומברך את הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, פוסקים אחרים כתבו שלא. כך גם הרב חידה כותב שעל פי הקבלה צריך דווקא בניסן. הוא לא אומר מה הטעם שדווקא בניסן, אבל יש ספר ליקוטי הארי, שם אומר הארי ז"ל, שמבחינת הגלגולים, יש גלגול בדומם, גלגול בצומח, גלגול בחי וגלגול במדבר. אדם שחוטא בעבירות מסוימות, בספר שער הגלגולים כותב על עבירות, על עבירה כזו מתגלגל בזה, על עבירה כזו מתגלגל בזה. אדם שנגזר עליו להתגלגל. ונניח שקבעו לו שהוא עכשיו צריך 50 שנה להיות מגולגל באבן, או לעבור מפרי לפרי, מעץ לעץ, להיות מגולגל תקופה מסוימת באותו מקום. שזה צער גדול לנשמה. זה לא כמו גלגול באדם חי. אדם שמתגלגל במדבר, זה אומר שאותה נשמה חזרה לעולם בגוף אחר. אבל זו אותה נשמה. בדרך כלל הוא לא זוכר את הגלגול הקודם, כדי שיוכל להתחיל דף חדש ולא יבוא עם כל מיני משקעים. יש מצבים שאנשים כן זוכרים גלגולים קודמים. יש עדויות, בפרט אצל ילדים קטנים, בדרך כלל כשגודלים גם הם שוכחים. אבל כשקטנים יש ילדים שאפשר קצת, כשרומזים משהו, אפשר לדובב אותם, והם לאט לאט מציפים מהזיכרון את מה שהיה בגלגול הקודם. שזה דברים של עדויות. אצל הדרוזים דבר שהוא מאוד מצוי, כי הם מאוד קשובים לילדים. אצל הדרוזים הנושא של הגלגולים נושא מאוד מרכזי בחיים שלהם, ממילא הם מאוד קשובים לילדים. ילד מתחיל לדבר דבר לא לעניין, מיד עוזרים לו שיפתח את הדברים יותר, שיזכר יותר. אבל בדרך כלל האדם לא זוכר את הגלגול הקודם. כשאדם מתגלגל במדבר, באדם אחר, זו אותה נשמה בגוף אחר. אם הוא מתגלגל בבעל חיים, זה לא שהוא הופך להיות בעל חיים. לאותו בעל חיים יש את הנפש הבהמית שלו, ואותו אדם נמצא שם כאורח. והוא יודע, אני פלוני בן פלונית שגרתי במקום פלוני, ואני עכשיו מגולגל בבעל חיים הזה לכך וכך זמן, כי נכשלתי בעבירה כזו וכזו. עד שמסתיים הכפרת עוונות על אותה עבירה, אחר כך דנים אותו על שאר העבירות שלו, עולה למעלה ודנים אותו על כל דבר ודבר, כמו שכתוב, על הכל יביא אלוקים במשפט. אם לא עשה תשובה בעולם הזה, אז בעולם הבא, על הכל יביא אלוקים במשפט. יש דבר שמנקים אותו שם, יש דבר שאי אפשר לנקות אותו שם, כמו גזל, אי אפשר לנקות אותו, הוא חייב כסף, חוזר בגלגול כדי להשיב את הגזלה. אדם שחזר בגלגול לעולם הזה, והתגלגל בצומח. ונניח שגזרו עליו שיהיה 5 שנים מגולגל בצומח. מתי הוא עובר מצומח לחי? הרי תמיד מי שמתגלגל בדבר נמוך צריך לעבור שלבים עד שמגיע למדבר ואז הוא נתקן. אם מתגלגל בדומם, סיים את הזמן, צריך עכשיו לעבור עולה מדרגה, לצומח,
אחר כך לחי, אחר כך למדבר, עד שבסוף מתקן את עצמו. אם הוא בצומח או בחי וברכו עליו, מתקנים אותו. אדם שמברך, יכולים לשבת 5 אנשים סביב קערה של ענבים, כל אחד לוקח ענב, מברך ואוכל, מקבל שכר על זה שברך. אבל האחד מהם יכול לקבל שכר פי 1000 מהאחרים. אם בדיוק בענב שהוא אכל הייתה נשמה מגולגלת, והוא ברך כראוי, מילה במילה, לא חיסר אותיות. בפרט אם ברך בכוונה, כל מילה שאמר, אז הוא תיקן את אותה נשמה. ממילא השכר שלו שהוא תיקן את הנשמה זה שכר עצום. נניח שגזרו על הנשמה הזו להתגלגל בצומח 5 שנים. ועכשיו הוא מגולגל באותו עץ, באותו אילן. אם הוא נכנס לאילן הזה, להתגלגל בתוכו, בג' בתשרי למשל, וגזרו עליו שישאר שם 5 שנים, הוא לא יצא בג' בתשרי כשיגיע הזמן בעוד 5 שנים, אלא יש זמנים בשנה, כך כותב האריז"ל, ניסן זה הזמן שהנשמות שמגולגלות בצומח עוברות ועולות מדרגה. זה זמן התיקון שלהם, שסיימו את הסיבוב של התיקון, ואז אפשר לעלות. לכן, על פי הקבלה, הזמן של ברכת האילנות הוא דווקא בחודש ניסן ולא באדר. אמנם זה ממשיך, ניסן, אייר, סיוון, עד תמוז, זה הזמן של עליית הנשמה, שהנשמות שמגולגלות בעולם הצומח, עולות ומתקנות את עצמם לדרגה אחרת, אם הוא סיים כבר את המסלול, את הזמן של התיקון שלו. לכן, אם הוא יברך באדר, התיקון לא יהיה כמו בניסן. לכן, על פי הקבלה, מתעכבים דווקא לברך בחודש ניסן. וגם מצד ספק ברכות, אפילו בלי דברי המקובלים, עצם זה שיש מחלוקת בדבר, האם יומי דניסן דווקא או לאו דווקא, לכן באדר לא מברכים על האילנות שמלבלבים, יש אילנות שמקדימים ללבלב, גם תלוי בשנה, הייתה שנה חמה, שנה קרה, יש את העץ השקד שהוא כבר מט"ו בשבט, כבר מתעורר ומתחיל להוציא פרחים. אז לדעת חלק מהראשונים אפשר כבר לברך, מאז אפשר לברך, כי הנה אתה רואה פורח, זה נותן התפעלות ואפשר לברך. אבל משום ספק ברכות, ממתינים לחודש ניסן, וגם על פי הקבלה ממתינים לחודש ניסן, ורק אז מברכים. אבל זריזין מקדימים למצוות, כדאי כבר בראש חודש ניסן, מיד לאחר שסיימו תפילת שחרית, ילכו לברך ברכת האילנות ברוב עם, דבר חשוב, בפרט שדבר שאדם לא עושה אותו מיד, אומר מחר, בסוף יכול למצוא שעבר הזמן והפסיד את הברכה לחלוטין. לכן זריזין מקדימים למצוות, כמו שכותב הרמח"ל, שכשבהזדמן לפניו מצווה, ימהר יחיש מעשהו, יזדרז לקיים את המצווה, לא כאדם שאומר יאללה בואו נתפטר מזה, אלא מתוך אהבה, מתוך שמחה, שיש מצווה שאני לא אפסיד אותה, אז הוא מזדרז לעשות את זה כמה שיותר מהר, וכך מרוויח לעצמו את המצווה העיקרה הזו שהיא פעם בשנה, אז מיד בראש חודש ניסן זה הטוב ביותר. לא בערך בראש חודש, אז ימצא זמן אחר. יותר טוב ברוב העם, אבל אפשר גם ביחיד, לברך את הברכה הזו של ברכת האילנות. כדאי, זה לא הלכה, אבל כדאי להחמיר, שכשאדם רואה עצים מלבלבים לפני חודש ניסן, שלא יעמוד ויסתכל עליהם בהתפעלות. אלא עין קלטה מזווית הדרך שיש עצים מלבלבים, שימשיך הלאה. לא יעמוד להתפעל מזה. כדי שכשיגיע ראש חודש ניסן, אז יעמוד ליד עצים מלבלבים ויתפעל. כי הברכה כשהיא באה מתוך התפעלות, מהיופי של הבריאה, שהאילנות חזרו ופרחו לאחר תרדמת החורף, ואדם מברך שלא חיסר בעולמו כלום, ברא בו בריות טובות ואילנות טובות, לענות בהם בני אדם, כמה שהברכה יותר בשמחה וביותר התפעלות, ככה יותר טוב. לכן נשתדל לשמור את ההתפעלות שלו לזמן של ניסן. וזה גם עוד סיבה, עד כמה שידו מגעת, להגיע למקום שיש הרבה עצים, שגם אם מורה לפני כן איזה עץ שהוא פרח, אבל יש התפעלות אחרת, כשרואים פרדס שלם של עצים שכולם פורחים, אבל שוב, הכל לפי העניין, אם בידו לצאת למקום כזה יותר טוב, באופן שלא יהיה ביטול תורה, וגם אם יש לו לחץ של זמן או בעיות אחרות, כמו שראינו, יכול לברך בתוך העיר, העיקר שיהיו 2 עצים מלבלבים. אחר כך כתוב שם, ראינו הלשון, היימן דנפיק ביומי דניסן, ורא אילנה דמלבלבה. לא כתוב עצי פרי, צריך שיהיה דווקא עצי פרי, או כל אילן שמלבלב, אפשר לברך עליו. לדעת היעבץ, שהזכרנו אותו קודם בעניין אחר, לא צריך שיהיה עצי פרי דווקא. גם עצי סרק שמלבלבים, אפשר לברך עליהם. כי אדם מתפעל מהיופי של הבריאה, מהעצים המלבלבים, אבל רוב הפוסקים כתבו לא כך.
רוב הפוסקים כתבו שאילנה דמלבלבה, מכיוון שאחר כך בברכה אומרים שברא בו בריות טובות ואילנות טובות, להנות בהם בני אדם, צריך הנאה מושלמת. הנאה מושלמת מעץ, זה לא רק שרואים את היופי של הפריחה שלו, אלא גם אוכלים אותו. לכן למעשה לא מברכים על אילנות סרק. אבל יש נפקא מינה לדעת בזה שיש מחלוקת בדבר, מה קורה באופן שאדם ברך על אילנות סרק. ראה עצי סרק פורחים וברך על זה. או שהוא ידע או שלא ידע, ואחר כך נודע לו שמדובר באילני סרק. האם יחזור ויברך על עצי פרי ברכת האילנות? התשובה היא שלא. ספק ברכות להקל, מכיוון שיש פוסקים שאפילו לכתחילה אפשר לברך על עצי סרק ברכת האילנות, בדיעבד, אם ברך, לא אומרים לו תחזור ותברך שוב. כי לדעת אותם פוסקים יצא ידי חובה, וספק ברכות להקל. נסיים את העניין הזה של ברכת האילנות בעוד דבר אחד. להלכה גם נשים מברכות ברכת האילנות. לא צריכות לצאת בצורה של חוסר צניעות, אבל ימצאו את הדרך איך לברך גם היא שתצא ותראה אילנות מלבלבים, ותברך את ברכת האילנות, כמו שאישה מברכת על פרי שהיא אוכלת, ברכת שהחיינו, כמו כל ברכות האחרות שהיא נהנית ומברכת, כך גם מברכים את הקדוש ברוך הוא על האילנות המלבלבים. זה לא נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה, מכיוון שמדובר בברכה של הנאה, ורק העץ פורח מזמן לזמן. זה לא עניין שהוא תלוי בזמן עצמו, אלא זה תלוי בטבע, שבטבע עכשיו העץ פורח. אז ממילא היא מברכת, כמו ברקים, רעמים, דבר שהוא בא מהטבע מזמן לזמן, האישה מברכת עליו. כמו שמברכת שהחיינו על פרי חדש שמגיע, אז כך גם מברכת את ברכת האילנות. נעבור כעת לדיני בדיקת חמץ. נראה כאן בשולחן ערוך בסימן תל"א. בתחילת ליל י"ד בניסן בודקין את החמץ לאור הנר, בחורים ובסדקים, בכל המקומות שדרך להכניס שם חמץ. ייזהר כל אדם שלא יתחיל בשום מלאכה ולא יאכל עד שיבדוק. ואפילו אם יש לו עת קבוע ללמוד, לא ילמד עד שיבדוק. ואם יתחיל ללמוד מבעוד יום, אין צריך להפסיק. קודם שיתחיל לבדוק, יברך אשר קידשנו ומצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. וייזהר שלא ידבר בין הברכה לתחילת הבדיקה. וטוב שלא ידבר בדברים אחרים עד שיגמור כל הבדיקה, כדי שישים אל ליבו לבדוק בכל המקומות שמכניסים בו חמץ. בברכה אחת יכול לבדוק כמה בתים. ואם בעל הבית רוצה, יעמיד מבני ביתו אצלו בשעה שהוא מברך, ויתפזרו לבדוק איש איש במקומו על סמך ברכה שברך בעל הבית. אגב, ונוהגים להניח פתיתי חמץ במקום שימצאם הבודק, כדי שלא תהיה ברכתו לבטלה. ומי הוא, אם לא נתן, לא יקב, דדעת כל אדם עם הברכה לבאר אם נמצא. מדין תורה הצטווינו, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שעור בכל גבוליך. אסור ליהודי שיהיה לו חמץ, לאו דווקא אם הוא רואה, יש בל יראה ויש בל יימצא. אם יש לו מניות במפעל של חמץ, אז גם צריך למכור את כל החמץ שברשותו. או יפקיר את הכל, יבטל את הכל, ישרוף את הכל. מדין תורה היה די או בביטול או בביעור. חכמים תקנו שיהיה גם ביטול וגם ביעור. מדין תורה היה די שהאדם יאסוף את כל החמץ, יבדוק את כל החמץ, יחפש איפה יש לו חמץ, ויבאר את הכל. איך יבאר? או שישרוף, או מפורר וזורה לרוח, או מטיל לים, העיקר מבטל אותו מהמציאות. אף על פי שהוא לא דיבר כלום, רק אסף את כל החמץ ושרף אותו, ביאר את הכל, מדאורייתא הוא בסדר גמור. או ביטול לבד. מדין תורה היה די שהאדם אפילו לא ייגע בכל החמץ שיש לו. לא לוקח ולא מבאר ולא שורף. אלא רק עומד ואומר כל החמץ שברשותי יהיה בטל כעפרא דארעא. התורה נתנה כוח לאדם בדיבור כשהוא אומר אני כעת כל החמץ שברשותי הוא מאוס בעיניי, הוא מבוטל בעיניי כעפרא דארעא, כל החמץ מתבטל. יש אמנם מחלוקת ראשונים, מדין מה מועיל הביטול. לדעת התוספות בפרק ראשון בפסחים, הביטול מועיל מדין הפקר. כמו שאדם יכול להפקיר את נכסיו, גם כאן יכול לומר שכל החמץ שיש לי יהיה מבוטל, פירושו של דבר מופקר. ומכיוון שהוא הפקיר את הכל, זה כבר לא שלו, אף על פי שנמצא בביתו. אבל הוא הפקיר את הכל, זה כבר לא שלו. הרמב"ן חולק על התוספות. הוא אומר שזה לא מדין הפקר, אלא התורה נתנה כוח לאדם בדיבור שלו, על ידי שהוא אומר שכל החמץ מאוס בעיניי, זה הופך להיות כעפר. הוא ביטל את החמץ, זה כוח שהתורה נתנה לאדם.
בין כך ובין כך, בין אם נאמר מטעם הפקר, בין אם לא מטעם הפקר, למעשה כשאדם מבטל מדין תורה, לא עובר יותר ובל יראה ובל ימצא. באו חכמים ותקנו שצריך גם את זה וגם את זה, צריך גם לבטל וגם לבאר. אם הוא רק יבטל ולא יבאר, חששו חכמים שמא ימצא בפסח גלוסקה יפה, איזו עוגה יפה, ויבוא ליהנות ממנה. כי הוא ביטל, אבל הבית שלו מלא חמץ, פותח את הארון בפסח, רואה עוגה, הוא כל השנה רגיל לאכול, יכול לקחת ולאכול חמץ. בביטול מועיל לעניין בל יראה ובל ימצא, לא לעניין שאסור לו לאכול חמץ. לכן תקנו חכמים, גם אם הוא ביטל, שיבאר. נשאל אם כך, אם הוא בודק ואוסף את הכל ושורף ומבאר, למה צריך שיבטל? אין לו יותר חמץ. חששו חכמים שמא יש איזה חמץ שהוא לא מצא אותו. אולי נשאר חמץ בביתו, ברשותו, יש לו בעלות על זה והוא לא יודע על החמץ הזה. אז אם הוא רק אסף ושרף, אותו חמץ שיש לו שם בארון או במחסן שהוא לא יודע עליו, או עובר עליו, בא להימצא. לכן תקנו חכמים שיהיה גם וגם. גם מבטל את החמץ, כדי שבמידה ויש איזה חמץ שהוא לא מצא, אז הביטול מדאורייתא יועיל, וגם שיאסוף את כל החמץ ויבאר. או יש אפשרות אחרת, שבדורות האחרונים עושים אותה בצורה מאוד המונית, המכירת חמץ. שהוא ממנה את הבית דין, כמו הרבנות או בדצים למיניהם, שחותם להם על טופס, שהוא ממנה אותם כשליחים שלו, שהם ימכרו את כל החמץ שברשותו. כבר דיברנו בשיעור הקודם, שאת הכלים, יש כאלה נוסחים של מכירת חמץ, שכתבו שם שמוכרים גם את הכלים. אם האדם חתם על טופס כזה, שהוא מוכר גם את הכלים, שממנה את בית הדין למכור גם את הכלים שלו, לאחר הפסח צריך להטביל את כל הכלים בלי ברכה. כל הכלים שחייבים טבילה, כמו כלי מתכות, כלי זכוכית, חייב להטביל את הכל בלי ברכה, מכיוון שבפסח, מי היה הבעלים על הכלים האלה? הגוי, מכר את זה לגוי, אז נכון שלאחר הפסח קונים בחזרה, אבל כלים שהיו של הגוי צריך להטביל אותם. לכן צריך שלא למכור את הכלים. גם אין טעם, כמו שיש כאלה שכתבו שהם מוכרים את החמץ הבלוע בכלים. איך אפשר למכור חמץ הבלוע בכלים? איך יש לו שווי של ממון, יש בו שווי של כסף? זה דבר שהוא מיותר, המכירה לא תופסת בחמץ הבלוע בכלים. אם יש חמץ בכלים, לא חמץ הבלוע בכלים, חמץ בכלים, יש לו למשל סיר שהוא מלא יטריות, יש בו דברי חמץ. אז פה הוא מוכר את החמץ שנמצא בכלי, אבל לא שייך למכור חמץ שבלוע בכלי. לא שייך בו שום קניין דבר כזה. אלא מה עושה עם כל הכלים של החמץ? כמו שכתב בשולחן ערוך, שאוסף את כל כלי החמץ, סוגר אותם באיזה חדר או בארון מסוים, יצניע את המפתח, או היום אפשר לשים איזה סלוטייפ עם פתק, שזה חמץ, שלא יבוא בפסח בטעות להשתמש באותם הכלים. אבל את הכלים עצמם לא ימכור. אדם שמכר את כל החמץ שיש לו, לא עובר בבל יראה ובל ימצא, כי אין לו יותר את החמץ. אבל בכל זאת, כדי שיקיים מצוות ביעור, הוא מוכר את החמץ שיש לו בארונות. בבדיקת חמץ נהגו לפזר 10 פתיתים, אף על פי שזה לא מעיקר הדין, נהגו על פי הקבלה שיהיה דווקא 10 פתיתים, ואחר כך אוסף את הכל, שומר אותם לבוקר, עם החמץ שנשאר לו לארוחת בוקר או לארוחת ערב, מה שיש לו שם שהוא עדיין מחר בבוקר, עוד מותר לאכול. וממה שנשאר הולך ושורף. בערב, כשמגיע הזמן של בדיקת חמץ, לא יעשה שום מלאכה, אפילו לא לימוד, אלא יזדרז מיד, גם לא יושב לאכול ארוחה. אם הוא רעב, רוצה לאכול משהו, רשאי לאכול דברים שאין בהם שיעור. אין בהם שיעור קבצה. לחם קבצה זה שיעור שיש בו חשיבות. אבל יכול לאכול אורז, יכול לאכול פירות, דברים שהם להפיג את הרעבון שלו, ואחר כך מתחיל את הבדיקת חמץ. כשמתחיל את הברכה, מה הוא מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. אף על פי שעכשיו הוא לא מבאר. מתי הוא יבאר את החמץ? רק מחר בבוקר. אז לא הוא מברך על ביעור חמץ. כי כל המטרה של הבדיקה זה תחילת התהליך של הביעור. לפני כן כבר ניקו את הבית, סידרו, בדרך כלל האישה כבר הרבה זמן לפני מסדרת את הכל. אבל ההתחלה של הבדיקה, שהוא עכשיו ליל י"ד בניסן, כמו שהמשנה בתחילת פסחים אומרת, אור ל14, בודקין את החמץ לאור הנר. כך תקנו חכמים. אז הוא עובר ובודק את החמץ בכל מקום שיש, זה תחילת ההכנה לביעור של מחר, לכן מברך על ביעור חמץ, כי התהליך מתחיל עכשיו ונגמר מחר בשריפה עצמה.
לאחר שמברך, צריך להיזהר שלא יהיה הפסק בדיבור. אם הוא דיבר מעניין הבדיקה, לא צריך לחזור ולברך. אבל אם הוא לא דיבר מעניין הבדיקה, ברך על ביאור חמץ, פתאום הטלפון צלצל והוא ענה. דיברו איתו על עניינים אחרים. ולא התחיל את הבדיקה, צריך לחזור ולברך עוד הפעם. כי היה הפסק, כמו אדם ברך בורא פרי העץ, פתאום ענה לטלפון. זה הפסק, ברכה לבטלה, צריך לחזור עוד הפעם. לכן צריך להיזהר, זה מעיקר הדין, שלא להפסיק בין הברכה לתחילת הבדיקה. אבל אם הוא התחיל את הבדיקה ואחר כך דיבר, אמנם לא טוב עשה. כתחילה צריך להיזהר שלא ידבר גם במהלך הבדיקה. גם לחשוש לדעת האומרים שגם נקרא הפסק, אבל פי שההלכה לא כמותם. אם הוא דיבר באמצע הבדיקה, זה לא הפסק, לא צריך לחזור ולברך. אבל חוששים לדעתם, וגם מצד שלא יסיח דעתו. אם הוא מדבר עם אשתו, מדבר בטלפון, ותוך כדי עובר עם הנר, יכול להיות שיש שם איזה חמץ, שמרוב שהוא מרוכז בדיבורים שלו, הוא לא שם לב שיש שם חמץ ולא ראה אותו בכלל, המשיך הלאה. לכן טוב שלא לדבר במהלך הבדיקה עד הסוף, אלא אם כן דבר שהוא צורך הבדיקה. מבקש שיביאו משהו, איזה דבר שהוא צריך. הבן איש חי כותב שלוקחים כלי ששמים בתוכו מלח, מלח זה, יש בזה סגולה טובה, ברית מלח, ברית עולם, המלח לא מתקלקל אף פעם. ויש הרבה שנוהגים בעניין הזה, וכך גם מפזרים את הפתיתים בכל הבית, רק חשוב כשמפזרים את הפתיתים, שכל פתית לחם יכניסו אותו בנייר, יעטפו אותו היטב, או בשקית ניילון קטנה. אם בנייר ייקחו שיעור נייר גדול, שלא יצאו פירורים, כשמניח אחרי שאשתו עבדה כל החודש ונקטע, דווקא עכשיו בליל הבדיקת חמץ, יפלו פירורים שם מהלחם שהוא מניח, אז אפשר בשקית ניילון קשורה, או בצורה כזאת שלא ילכלך יותר, שוב בחמץ את הסביבה. עצה טובה נוספת, כשמפזרים את הפתיתים, יאמר לאשתו, כשאת מניחה את הפתיתים במקומות השונים, תקחי דף ועט, תרשמי איפה הנחת. ליד הטלפון, בחלון, במדף ההוא, שתרשום. כי עלול להיות מצב שהוא יסיים את כל הבדיקה, ויתברר שמצא רק 9 פתיתים. איפה העשירי? הוא לא יודע איפה העשירי. ואז יוצא שבידיים הם הניחו חמץ לפסח בבית. אמנם, מכיוון שמקפידים שלא יהיה כזית בשיעור, בחמץ שמפזרים, צריך להיזהר שהפתיתים יהיו קטנים, פחות מכזית, אז בדיעבד מועיל לזה הביטול. הוא אומר ביטול, אז אם יש פחות מכזית, הביטול הזה מועיל. אבל לכתחילה יותר טוב לעשות את הרשימה הזו, כדי שבוודאי ימצאו את כל הפתיתים. ואם קרה שיש פתית אחד שלא מצא, אז לפחות על פי הרשימה ילכו ויאתרו אותו, ימצאו איפה נמצא אותו לחם שלא גילה אותו בזמן החיפוש והבדיקה שעשה. יש כאלה שמקפידים לקבות את האור בזמן הבדיקה. אבל לא צריך, ולא רק שלא צריך, גם עדיף שלא. משאירים את האור, כך זה תורם יותר לראות, ובכל זאת לוקח גם את הנר, כדי שעם הנר יוכל לבדוק בחורים ובסדקים. היום אין לנו חורים וסדקים כמו בימים ההם. פעם היו הקירות מאוד עבים, ועם הזמן היה טיט מתפורר, והיו משתמשים בחורים ובסדקים שבין האבנים, אם משתמשים בזה בתור מדפים, מניחים על זה כל מיני דברים במהלך השנה, אז עלול להיות שם גם חמץ. היום אין חורים וסדקים מהסוג הזה, בונים בבטון, טיח וכדומה, אבל יש מדפים, יש מגרות, יש מתחת הארונות, שחמץ עלול להתגלגל ולהיכנס לשם, אף על פי שכתוב בשולחן ערוך, שחמץ למטה מגיעים, אם יש חורים וסדקים למטה מגיעים אל טפחים, לא צריך לבדוק שם. אבל זה בימים ההם, שהחורים והסדקים למטה מגיעים אל טפחים, אלה היו חורים וסדקים בקירות עצמם, שהחמץ מעצמו לא יכול להיכנס לשם. אלא רק אם האדם לוקח ומניח שם חמץ, אז היה שם חמץ. ומכיוון שלמטה מגיעים אל טפחים, פחות מ-24 סנטימטר, בדרך כלל לא מתכופפים להחביא שם דברים. לכן אמרו שפחות מ3 טפחים לא צריך בדיקה. אבל מתחת הארונות עלול להתגלגל חמץ וליפול שם. לכן ודאי שזה כן צריך לבדוק. אפילו בתים שהם פחות מ3, יש חורים וסדקים פחות מ3 טפחים, כתבו הפוסקים שאם יש ילדים בבית, כן צריך לבדוק. כי ילד כן יכול להכניס למטה מג' טפחים. יש לו איזה פרוסת לחם שהוא לא רוצה שאמא תראה שהוא לא גמר, מכניס את זה לשם. יש בתים שמספרים שמצאו בארונות חשמל, פרוסות לחם שהילד היה חוזר מבית הספר, חשש שאמא תכעס עליו, אז בארון חשמל שבחדר המדרגות היה מחביא כל פעם את הלחם, ולפני פסח מצאו שם אוצרות גדולים של לחם. אז לכן כל מקום שמכניסים בו חמץ זה דבר שצריך בדיקה, אפילו דברים שנראים תמוהים, עכשיו מי יכניס לארון חשמל?
אבל בכל זאת, אם זה נמצא בחדר מדרגות, מקום שאנשים עוברים, פעמים פותחים, מכניסים, כל המקומות האלה צריך לבדוק אותם כדי לוודא. מלבד מקומות שבוודאות לא הכניסו לשם חמץ. כמו הדוגמה של אוצרות של יין שאין מסתפק מהם. היום לא כל כך מצוי דבר כזה. בזמנם, מחסן של יין, היו שני סוגי מחסנים. היה מחסן שבזמן הסעודה, כשהיין נגמר בשולחן, היו יורדים כדי להביא מהמחסן הזה. שם עלו להיכנס השמש פיתו בידו, מניח את הלחם כדי להוציא את החבית, ואחר כך שכח שהניח את הלחם. אז זה מקום שצריך בדיקה. אבל מחסן של יין, אוצר של מים של יין שאין מסתפק ממנו, כלומר, מניחים שם יין שישתמר שנים. מכניסים חביות, מקום נקי לגמרי, מכניסים חביות, נועלים אותו לכמה שנים. למה? כדי שהיין ישביח. שם ודאי שאין סיכוי שייכנס חמץ. מקומות שהם ברמה כזו לא צריכים בדיקה. אבל עליות הגג, יש מקומות שיש כל מיני מחסנים כאלה למעלה, שמחביאים שם דברים, אף על פי שלא הרבה עולים לשם, אבל יכול להיות שהוא עלה עם דבר מאכל, וכשסידר משהו, הוא שכח את זה שם. לכן כל המקומות האלה צריכים בדיקה. כתוב באמת שיזהר לא לקוץ בבדיקה עצמה. לפעמים יש הרבה חדרים וזה טרחה, אבל לפעמים צערה אגרה. כמה שהאדם טורח, כך שכרו יותר גדול. ידוע שהגאון מווילנה וגדולים אחרים, שכל דקה הייתה יקרה מאוד, אבל בבדיקת חמץ לא ויתרו. עשו את הכל כדי לחפש ולבדוק את החמץ בחורים, בסדקים, כל מקום שיש סיכוי אפילו שהכניסו לשם חמץ. יש כאלה שמחמירים בליל הבדיקת חמץ, לפתוח שוב את כל התיקים של הילדים שהביאו בבתי הספר, את הכיסים של הבגדים, וזה שעות על גבי שעות שעושים את זה. מעיקר הדין לא צריך. מעיקר הדין לא צריכים לחפש בכיסים ולחפש שוב בכל התיקים, צריך לחפש בכל מה שיש בבית, בארונות, חורים, סדקים, אבל לא בבגדים וכדומה. יש כמה טעמים מדוע זה כך. הסיבה הפשוטה, אדם שאין לו בית, יש לו רק לבוש שהוא מסתובב איתו, קבצם, אין לו איפה לגור. האם הוא יכול לברך על הבדיקה בכיסים? התשובה היא שלא. התקנה שתקנו חכמים לבדוק את החמץ, זה דווקא בבית, אבל לא בכיסים. יש פוסקים שכתבו מטעם זה, שאם בכיסים לא יוצא ידי חובת בדיקה, נמצא שלא חלה על זה המצווה והחיוב של הבדיקה בליל י"ד. לכן גם אם זה נמצא אצלו בבית, שזה לא בדיוק דומה לאדם שאין לו בית, כי זה יש לו בית ויש לו את הכיסים, אבל בליל י"ד לא חייב לבדוק את כל הכיסים והתיקים, סומך על הבדיקה שכבר בדקו לפני, שניערו את כל הכיסים, ניקו את כל תיקי הילדים, שזה ודאי צריך להקפיד לפני כן, לנקות ולסדר. יש שמחמירים עוד יותר, שבימים שלפני פסח, מוציאים את הספרים, עומדים במרפסת ומדפדפים את כל הדפים, כדי שאם תוך כדי אכילה נפלו פירורים לתוך הספרים, שיפזרו אותם, שיעיפו אותם ברוח. זה רק חומרה, זה הידור. מעיקר הדין לא צריך. לא צריך לדפדף בכל הספרים ולחשוש לפירורים. כי מצד בל יראה ובל יימצא, ראינו כבר קודם שפירורים פחות מכזית, מועיל להם ביטול. מה שחכמים הצריכו גם בדיקה וגם ביטול, זה על יותר מכזית. פחות מכזית, הביטול מועיל. אמנם, חשוב להזהיר, אם האדם יודע שדרכו לאכול וללמוד בספר. יש לו ספר שהוא יודע שהספר מצוי על השולחן. או למשל, דבר מאוד מצוי, מחזור ל3 רגלים. יש מחזור שהוא 1 ל3 רגלים. יש מחזורים שעשו עכשיו לכל חג מחזור בפני עצמו. אבל יש ספר שהוא מחזור ל3 רגלים. בליל סוכות, בליל שבועות, המחזור היה על השולחן, ועשה קידוש, ושר שירים מתוך זה בסעודה, ונפלו פירורים, ופעמים מטפטף יין לסידור הזה. אם לא ינער אותו היטב לפני ליל הסדר, יש בסוף המחזור הגדה של פסח, מוציא אותו בליל הסדר, פותח את ההגדה, פירורי לחם יכולים ליפול על השולחן, ואז עלו לאכול אותם. לא מצד בל יראה ובל יימצא, עלו לאכול, וחמץ בפסח במשהו, צריך להיזהר אפילו מפירור חמץ בפסח. אז זה ודאי שספרים שהם מועדים שיהיה בהם חמץ, זה ודאי שצריך להיזהר. אבל באופן כללי, הספרים הכלליים שיש לו בבית, לא צריך לפני פסח לעמוד ולדפדף, שמא יעבור על בל יראה ובל יימצא, כי בפחות מכזית, די בביטול. הוא הדין כשמנקים את הבית, אם יש פירורים של חמץ שנפלו למקומות שקשה להגיע אליהם, כמו יש קורסאות כאלה שיש פתח בריפוד בין המושב לבין המשענת, יש פתח בריפוד, שזה יכול להיכנס, כיסאות
ספות כאלה, שלא להיכנס שם חמץ, אז כמה שאפשר ינקו. כמה שאפשר ינקו ויוציאו. אבל לא צריכים לפרק את כל הריפוד, כמו שיש כאלה מוצאים את כל הסיכות, מפרקים את כל הריפוד, כדי להגיע לסופי הפירורים שנמצאים שם. זה הידור וחומרה בעלמא, אבל מעיקר הדין, לאחר שניקו עם מברשת והכניסו פנימה מברשת שיניים וכדומה, כמה שיכלו לנקות שם, ואי אפשר להוציא יותר ממה שיש שם. גם בזה לא עוברים על בל יראה ובל ימצא, סומכים על הביטול. ושם מי יגיע לשם כדי לאכול מהמקומות האלה בליל פסח, וזה פחות מכזית, פירורים קטנים, די בביטול. על הצד היותר טוב, אם זו קורסה שהיא לא מתקלקלת, ספה שלא מתקלקלת, ויכול להתיז פנימה חומר ניקוי חריף, שיפסול אותו מאכילת הכלב, זה עוד יותר טוב. שהרי חמץ בפסח, שנפסל מאכילת הכלב, אפילו לחם שהוא נפסל מאכילת הכלב, כמו משחת נעליים שמעורב בו עמילן של חמץ וכדומה, לא רק שלא עוברים עליו בל יראה ובל ימצא, אלא מותר אפילו ליהנות ממנו בפסח. מותר לצחצח נעליים במשחף, על פי שבוודאי יש בו חמץ גמור. כי משחת נעליים נפסל מאכילת הכלב. איזה כלב יאכל משחת נעליים? כל דבר שנפסל מאכילת הכלב, גם לא עובר עליו בל יראה ובל ימצא, וגם מותר בהנאה. ממילא, אם יש חמץ במקומות שקשה להגיע אליהם, ומרסס אותו בחומר ניקוי חריף, עד כדי שהוא נפסל מאכילת הכלב, לא עובר עליו בבל יראה ובל ימצא. זה גם חשוב לידע את הדברים האלה, את הנשים, כי יש נשים שמרוב לחץ לא יודעות מה הלכה ומה חומרה, והחומרה חושבת שזו הלכה, ומרוב שטורחת ועמלה לפני פסח, גם ילדיה סובלים, גם בעלה סובל, שלא מטופלים כמו שצריך. היא עצמה סובלת, ועלולה גם להגיע לליל הסדר כשהיא מוטשת לחלוטין. אין לה, במקום לשמוח ולהיות חלק מהחוויה והשמחה של ליל הסדר, היא עייפה ורדומה ונמצאת בעצבות. צריך לדעת את הגבולות, מה ההלכה ומה חומרה. על ההלכה צריך להקפיד. מה שחומרה, אם זה בא על חשבון דברים אחרים, צריך לדעת איפה, בפרט שיש את הפתרונות, כמו שהזכרנו קודם, על ידי שמרססים עליו דבר שהוא נפסל מאכילת הכלב, וממילא לא עוברים עליו בל יראה ובל ימצא, וגם מותר להשאותו בפסח, כי הוא לא ראוי יותר לאכילת הכלב. לאחר שמסיים את הבדיקה בלילה, אומר נוסח של ביטול, וכך גם לאחר שמבאר את החמץ בבוקר, גם אומר נוסח של ביטול. אבל יש הבדל בנוסח של הביטול בין הלילה לבין היום. בלילה, כשמסיים את כל הבדיקה, שבדק בחורים, בסדקים, בארונות, בגינות, אם יש לו רכב, צריך גם לבדוק ברכב, אומר את הנוסח של הביטול, כל חמירה דאיקה ברשותי, כל חמץ שיש ברשותי, דלה חזיתה ודלה ביארתה, מה שלא ראיתי ולא ביארתי, לבטיל ולהווה כאפרה דהרה. למה הוא אומר דלה חזיתה ודלה ביארתה, מה שלא ראיתי ולא ביארתי? כי יש לו עדיין חמץ שהוא רוצה לאכול ארוחת ערב, יש לו חמץ שהוא רוצה לאכול ארוחת בוקר, ואם לא הוא, אז אשתו, ילדיו רוצים לאכול. אז הוא לא יכול להגיד כל החמץ שיש לי יהיה מבוטל, הוא רוצה עוד לאכול מזה. לכן מה הוא אומר? מה שלא ראיתי ולא ביארתי. יהיה הפקר, יהיה כאפרה דהרה. בפעם השלישית, כדאי להוסיף את המילה הפקר, הוא אומר 3 פעמים. מספיק פעם אחת, הוא אומר 3 פעמים כדי לחזק את הדבר. אבל בפעם השלישית, טוב שיאמר לבטיל ולהווה הפקר כאפרה דהרה. כדי להזכיר את דעת התוספות, שהביטול חמץ הוא מדין הפקר. אז מוסיף פעם שלישית, לבטיל ולהווה הפקר כאפרה דהרה. בבוקר לעומת זאת, לאחר שהוא שורף את החמץ, הוא אומר, כל חמירה דאיקה ברשותי, דחזיתה ודלה חזיתה, מה שראיתי, מה שלא ראיתי. דביארתה ודלה ביארתה, כל החמץ שיש ברשותי, שביארתי ושלא ביארתי. לבטיל ולהווה כאפרה דהרה. יהיה בטל ויהיה כאפר הארץ. כי בבוקר זהו, עכשיו שרף את הכל, אחרי ששרף קיים מצוות ביעור, מקיים גם מצוות ביטול חמץ, תקנת חכמים שיעשה גם וגם, וכך הוא נכנס לפסח כשאין לו שום חמץ שנמצא ברשותו. בבדיקת חמץ שעושה בלילה, יכול לעשות לא רק בנר, אלא בפנס. אם יש לו חושש שעם הנר, יש ארונות שיש בהם וילונות פנימיים וכל מיני, תלוי בגזרות של הבתים או מקומות שהוא הולך לחפש עם הנר ויש לו הרבה וילונות, פחד שיעלה באש, אז הוא עלול לא להיות מרוכז בבדיקה. באופן כזה ייקח פנס. אבל יותר טוב, מכיוון שמנהג אבותינו בידינו, ונהגו תמיד בנר, לכתחילה בודקים בנר. רק אם יש חשש של שריפה,
יכול לקחת גם נר, גם פנס. להסתובב עם הנר, מקום שהוא צריך להיכנס לארון, מפחד שמשהו ידלק שם, או שמפחד שיטפטף על מקום שילכלך לו שם משהו, מהשאהבה שבנר, והוא רגיש לזה, אשתו רגישה לזה. אז באופן כזה ייקח פנס למקומות שהוא מפחד, ייקח פנס. אבל יתחיל קודם כל בנר כדי שיקיים את המצווה כמנהג אבותינו. הנר עצמו נתנו סימן שלא יהיה הראשי תיבות של חששה. חששה באלף בסוף, חלב, שמן, שומן, אבוקה. אלה פסולים לבדוק בהם את החמץ. חלב, אם לוקח נר שעשוי מחלב, שומן שאסור באכילה, כשהוא עובר במטבח ליד הכלים כדי לבדוק את החמץ, הוא לא מרוכז בבדיקה. כי אם יטפטף טיפה של שומן אסור על גבי כלי, יטריף לו אותו, צריך אחר כך להכשיר. אז הוא לא יהיה מרוכז. לכן לא לוקחים נר שעשוי מחלב. גם לא שומן, אפילו שהשומן כשר, אבל מפחד שיפול לו על כלי החלב. כך שמן גם כן, לקחת כוס של שמן ולהסתובב עם פתילה דולקת, גם זה מפחד שיטפטף לו שמן וילכלך. אבוקה, יש לה כמה פתילות כלואות יחד, אפילו שתי פתילות, זה כבר מאבד לו את הריכוז, הוא מפחד כל הזמן משריפה, שלא ידלק לו משהו. אבל לוקח נר של שעבה או נר של פרפין, מסתובב ובודק, וכמו שאמרנו, אם קשה לו, יכול לקחת, חושש מאיזה דבר, יכול לקחת גם פנס. אם יש לו חנות, צריך שיבדוק גם בחנות. אם הוא גבי בית כנסת, צריך שיבדוק בבית כנסת. יש לו גינה, צריך שיבדוק בגינה. יש לו אוטובוס או מטוס, שיבדוק באוטובוס ויבדוק במטוס. כך כל החברות היהודיות שיש להם, צריכים למנות אנשים, מי שרב, מי שאחראי שם, ימנה, שיסתובבו ויבדקו בכל המקומות האלה שעלו להיכנס בהם חמץ. אם יש לו חנות ויש לו בית, מברך בבית ואחר כך הולך לבדוק בחנות. אם זה מקום קרוב, לא צריך לחזור ולברך עוד הפעם כשהוא מגיע לחנות. אם זה מקום רחוק, יש מחלוקת הפוסקים. האם יש הפסק בזה שאדם ברך בבית על ביעור חמץ ועשה את הבדיקה, סיים, עכשיו הוא צריך ללכת למקום רחוק כדי לבדוק. זה הפסק או לא הפסק? הפרי חדש כותב שזה לא הפסק. הוא לומד את זה ממה שכותב בשולחן ערוך בסימן ח', אדם שברך על טלית קטן בבית והלך לבית הכנסת, עכשיו הוא רוצה ללבוש טלית גדול, שוב חוזר ומברך. זאת אומרת, אתה רואה שיש בזה הפסק. אנחנו היום לא מברכים על הטלית קטן, מכמה סיבות. אבל בשולחן ערוך כותב שאדם שברך על טלית קטן בבית, הלך לבית כנסת, רוצה לברך על טלית גדול, חוזר ומברך. אומר הפרי חדש, גם כאן, ברכת בבית על בדיקת חמץ, על ביעור חמץ, אחר כך הלך לחנות או לבית אחר שיש לו, צריך שוב לחזור ולברך. אבל חלקו על דבריו, כך כותב המאמר מרדכי, שאי אפשר להשוות בין זה לבין זה. בטלית, לאחר שהוא קיים מצווה ציצית, סיים את המצווה. יש לו כבר מצווה שקיים. הולך אחר כך, רוצה גם טלית גדול, זו מצווה חדשה, הוא לא חייב. מצווה חדשה, מברך עליה מחדש. מה שאין כן בבדיקת חמץ, כשברכת בבית, כל זמן שלא בדקת בכל המקומות שלך, גם בחנות, ברכב, עדיין לא סיימת את המצווה. אז ממילא אפילו שהמקום רחוק, לא סיימת את המצווה, אז אין בזה הפסק ויכול ללכת לשם ובלי לברך. למעשה, מחמת שספק ברכות להקל, או שבאמת ילך ולא יברך, או שבזמן שהוא בבית מברך על הבדיקת חמץ של הבית, מברך אשר קדישנו מצווה וציוונו על ביעור חמץ, יכוון באותה שעה שאני מברך רק על הבית, לא על החנות. ולא צריכים לחשוש בזה לברכה שאינה צריכה. ברכה שאינה צריכה זה רק באופן שאדם סתם מברך ברכה נוספת. אבל כאן יש סיבה, מכיוון שיש מחלוקת. אז הוא עכשיו, כדי לצאת מהמחלוקת, מכוון עכשיו שאני מברך רק על הבדיקה של הבית. אחר כך כשהולך לחנות ובודק גם שם, חוזר ומברך עוד הפעם, ואין בזה שום בעיה של ברכה שאינה צריכה, כדי לא להיכנס למחלוקת. בנוסח של הבדיקת חמץ, כשאומר לבדיל ולהווה כעפרה דהרעה, פשט הדברים שהתבטל כעפר הארץ, אבל נרמז בזה יסוד גדול שנוגע לעבודה הרוחנית של האדם, בתקופה הזאת של הניקיון וההכנות של 30 יום לפני הפסח, שואלים ודורשים, וכבר מתחיל להתכונן לפסח. אז יש את העניין של ההלכות פסח וביעור חמץ הגשמי, ויש את העבודה הרוחנית של ביעור חמץ הרוחני. חכמי הסוד מסבירים שהנחש הקדמוני, הרי הוא היצר הרע. בזוהר הקדוש יש דעות, האם הנחש זה היצר שהתלבש בנחש או רכב על הנחש, אותו מלאך הסמ"ם.
על כל פנים, הנחש הקדמוני זה היצר הרע, שעליו נאמר, ועפר תאכל כל ימי חייך. מה ההבדל בין חמץ לבין מצה? חמץ ומצה, שניהם בצק. זה קמח ומים, זה קמח ומים. מתי המצה הופכת להיות חמץ? אם השאירו אותה 18 דקות בלי להתעסק בה, מתמלאת אוויר, בועות, היא תופחת, ואז היא הופכת להיות חמץ. על דרך הרמז רמזו בזה שהחמץ מסמל את הגאווה, והמצה מסמלת את הענווה. ויש פה יסוד גדול של העבודה הרוחנית של האדם בחודש ניסן. השורש, או נקרא לזה הגזע שממנו צומחים כל הענפים של המידות הטובות, זוהי מידת הענווה. כשיש לאדם ענווה, כל המידות הטובות צומחות ממנו. אבל הגזע שכל הענפים של המידות הרעות צומחות מהמידה הרעה, זו מידת הגאווה. אדם שהוא גאוותן, הוא כועס מהר, כי כל דבר מפריע לו. הוא רודף כבוד, כי יש בו גאווה, הוא מרגיש את עצמו שהוא מתנשא מעל כולם, אז הוא רודף כבוד. אדם כזה שונא את האחרים שלא עשו את רצונו. יש לו קנאה, למה זה יש ולי אין? הרי אני יותר חשוב ממנו. הגאווה מצמיחה את כל המידות הרעות, והענווה את כל המידות הטובות. אבל מה השורש של הגאווה ושל הענווה? שקר ואמת. אם נצייר את זה כמו עץ, יש שורש שמוציא את הגזע, ומהגזע צומחים כל הענפים. השורש זה שקר. אדם שחי בשקר, אז הוא מרגיש שהוא מעל כולם. הרמח"ל כותב במסילת ישרים, גם אם יש לאדם מעלות מסוימות, נניח שבאמת יש לו מעלה, הוא הכי עשיר, הכי חכם, תמיד יאמר לעצמו, כל המעלות שיש בי, תודה רבה לקדוש ברוך הוא שנתן לי את זה. ואז מה יש לי להתגאות ולהתנשא מעל האחרים? גאווה זה כמו גאות הים, כשהלב מתרומם, מתנשא מעל האחרים. זה נובע משקר, שהוא מרגיש את עצמו מעל כולם. כמו ששור לא יכול להתגאות בשרירים שלו, על העוף שאין לו שרירים, והעוף לא יכול להתגאות בכנפיים שאין לשור, כי זה קיבל שרירים וזה קיבל כנפיים, כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, יאמר תודה לבורא עולם. כך כל אדם שיש בו מעלות צריך לומר תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לי. הוא מכיר במעלות שיש בו, אבל לא מתנשא מעל האחרים. רק הקדוש ברוך הוא נעלה באמת מעל כולם. השם מלאך, גאות לבש, הוא יכול להתרומם מעל כולם. אבל כל בני אדם יש להם חסרונות, אי אפשר, מה שיש גם מעלות קיבלו מבורא עולם. לא יכולים להתנשא. נמצא שהגאוותן חי בשקר. השורש שמצמיח את הגאווה זה שקר. ומזה צומחות כל המידות הרעות, כל הענפים. אדם שיש בו אמת הוא ענב. אדם שהוא אמיתי יש בו ענווה. השורש זה האמת, מידת האמת. מהשורש הזה צומחת הענווה, שזה הגזע, ומזה כל המעלות כולם. המצה מראה את האמת. לכן יש בה ענווה. מה שנתנו בתוכה זה מה שהיא מראה. כמה נתנו שם? 0.5 קילו קמח, 1/4 ליטר מים, זה הנפח, הנה זה מה שאתה רואה. התערבב ביחד זו האמת, בלי אוויר ובלי בועות. החמץ מתחיל להתגאות, מתנשא. וזה שקר, זה לא הכמות האמיתית שלו. אלא מה? יש בו בועות, יש בו אוויר, אז הוא נעשה מנופח. לכן, גם במילה חמץ והמילה מצה, האותיות מאוד קרובות. מם וצדיק יש גם פה וגם פה. אבל יש שני הבדלים ביניהם. במצה יש אות ה' ובחמץ אות ח', שהן גם דומות אחת לשנייה, אבל זאת אות ה' במצה וח' בחמץ. הבדל שני, שבמצה האות ה' נמצאת בסוף. מם צדיק ביחד, גם בחמץ גם במצה. אבל הה' נמצאת בסוף, ובחמץ הח' נמצאת בהתחלה. יש בזה גם רמז גדול. כשיש באדם מידת הענווה, כי הוא מקבל עליו מלכות שמיים, ה' מסמל את הקדוש ברוך הוא. אז כשאדם מקבל עליו עול מלכות שמיים, יש בו ענווה, יש בו את מידת האמת. זוהי המצה. אבל אדם שמתחיל להתגאות, שוכח את הקדוש ברוך הוא, אז הרגל של האות ה', מה ההבדל בין ה' לח'? שזו יש לה רגל קטנה, וזאת הרגל מגיעה עד התקרה. אם האדם מתחיל להתגאות, מוציא את הקדוש ברוך הוא מהחיים שלו, וישמן ישורון ויבעט, והגאווה מתחילה להתרומם, הלב מתחיל להתנשא, הרגל הקטנה הזאת צומחת, מגיעה עד התקרה. ואז במקום ה' מה היא הופכת להיות? ח'. מה פירוש המילה ח' בעברית? עוון, עבירה. הוא עכשיו נכשל בח', מחטיא את המטרה שלשמה הוא נברא. ואז כשמגיע לגאווה הזאת שהה' הפכה אצלו לח', הוא כבר לא מסוגל להישאר בסוף המילה, כמו שהיה עד עכשיו באות ה'. הוא רוצה ללכת להתחלה, הוא גאוותן.
ממילא החטא שבסוף חוזרת להתחלה, והמצה מה הפכה להיות? חמץ. היצר הרע מנסה להכשיל את האדם שיחיה בשקר, וכשיחיה בשקר יהיה אפשר בקלות להביא אותו לגאווה. ואם מביא אותו לגאווה, היצר הרע מסודר. כל המידות הרעות כבר ישנם באותו אדם. לכן עיקר העבודה בחודש הזה, כשהאדם מבאר את החמץ מהבית, מנקה, מסדר, צריך לזכור גם לבאר את החמץ שבלב, שזה היצר הרע. ידוע שזה לעומת זה עשה האלוקים. נחש, גימטריה משיח, אותו גימטריה. נחש מכאן ומשיח משם. חמץ, אותיות צמח, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, שזה זה כנגד זה. הנחש מנסה להכשיל את האדם בעניין הזה של השקר שיוביל אותו לגאווה. כי אם הוא גאוותן, יש לו כבר את כל המידות הרעות, אחר כך גם יכול לבעוט וישמן ישורון ויבעט, גם שוכח שיש בורא לעולם. מי שמתגאה, כתוב שכאילו דוחק רגלי השכינה. לכן הנהיגו חכמים שכשאדם הולך ברחוב, ילך עם ראש קצת נטוי למטה, לא בקומה זקופה, גם לא יותר מדי כפוף, אלא כשהולך עם זווית של 4 אמות קדימה באלכסון, קצת מטה את הראש, 4 אמות קדימה, זו ההליכה הכי טובה והכי נכונה. גם חוסך מעצמו מראות שאינם ראויות. וגם הולך דרך ענווה, מחנך את עצמו לדרך ענווה, שהזווית של הראייה שלו היא לכיוון של 2 מטר קדימה כלפי מטה, ובצורה כזו הוא הולך. וכמובן שהוא לומד ספרי מוסר ועובד על עצמו, ומחנך את עצמו להגיע לענווה. זה עיקר העבודה הרוחנית שיש בחודש ניסן, לבאר את היצר הזה שבלב. וכשמגיע לאמת וענווה, הדרך סלולה בפניו לעבודת השם, להתבטלות לדברי חכמים, לעבודת המידות, לכל המעלות שיש, צומחות מהיסוד הזה. על הנחש כתוב, ועפר תאכל כל ימי חייך. פשט הדברים, שמה נענש הנחש? שכל מה שיאכל ירגיש טעם של עפר. גם אם הוא אוכל, למשל, עכבר, כשהנחש בולע עכבר, הוא לא לועס אותו. צד כל מיני מחרסמים ובעלי חיים, הוא בולע אותם. מה הוא מרגיש? רק את העפר שמסביב, רק את האבק שמסביב. הוא לא נהנה מהאכילה כמו השור שלו, עשב, כמו האריה שאוכל בשר. זה פשט הדברים שם. אבל נרמז ועפר תאכל כל ימי חייך, עפר זו ענווה. אברהם אבינו אומר על עצמו, ואנוכי עפר ואפר, זה ענווה. גם בתפילה אנחנו אומרים באלוקי נצור, ונפשי כעפר לכל תהיה. שזוהי מידת הענווה. היצר הרע, במה הוא רוצה להפיל את האדם יותר מכל דבר אחר? ועפר תאכל כל יום, הוא רוצה לאכול את העפר הזה. הוא לא רוצה לתת לאדם להגיע לענווה, לבנפשי כעפר לכל תהיה, ואנוכי עפר ואפר. לכן בביטול חמץ, אחרי שניקינו וביערנו ועשינו, מה אנחנו אומרים? שכל החמץ, לבטיל ולהווה כעפרה דהרה. לוקחים את החמץ הזה שהתרומם, ואנחנו רוצים להפוך אותו כעפרה דהרה. לחזור שוב לעפר, למידת הענווה, שהיא השורש של כל המידות הטובות. כתוב שאין בן דוד בא, אלא עד שיכלו גסי הרוח מישראל. לכן בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. כשאדם עובד על מידת הענווה, צריך לדעת שבזה הוא מרוויח הרבה מעלות. מזרז את הגאולה. כשיש לו את מידת הענווה, כל יהודי ויהודי, מי זה עם ישראל? זה כל אחד מאיתנו. כשכל אחד מאיתנו עובד על מידת הענווה, על תכונות טובות, על מידת האמת, לא נותן לעצמו להתנסה בשקר, אז זוכה באמת לזרז את הגאולה. לכן כתוב, בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. השם יזכנו שנזכה במהרה לגאולה שלמה, בחסד ורחמים, אמן ואמן. הוא נחת בעשרות ארצות, תורגם ב8 שפות, חולל שינוי באין ספור אנשים. הספר שהפך את העולם חוזר לעשות זאת שוב ובגדול. המהפך 2, מיתוסים בקריסה. ספרו החדש של הרב זמיר כהן מחבר רב המחר המהפך. הספר שחושף גילויים חדשים ומסעירים בזמננו במגוון תחומי המדע. הוא מנפץ מיתוסים באמצעות תגליות מדעיות חדשות, הבריאה והמפץ, גיל העולם, מי גילה את הדינוזאורים, חזרה משערי מוות, איכות הסביבה ביהדות ועוד. להזמנות חייגו עכשיו 073-222-1250 073-222-1250 המהפך 2